בוקר טוב לכולם. היום יום חמישי, ה' בטבת. בהלכה היומית של היום נדבר על דיני נטילת ידיים. תקנו חכמים שכל בן אדם שיושב לאכול המוציא, זאת אומרת לחם, הוא חייב בנטילת ידיים. מאיפה לומדים את זה חז"ל? מהפסוק, והתקדשתם והייתם קדושים. והתקדשתם זה נטילת ידיים הראשונה של לפני הסעודה, והייתם קדושים זה הנטילת ידיים של אחרי הסעודה, שזה נקרא מים אחרונים. וההלכה השנייה מדברת על למה עושים בעצם את הנטילת ידיים לפני הסעודה. יש לזה שני טעמים. הטעם הראשון זה בגלל שלפני שהכהנים היו יושבים לאכול לחם או סעודה בבית המקדש, בתור עבודת השם, הם היו צריכים ליטול את הידיים, ובשביל שיהיו רגילים בזה, היו מחייבים אותם חכמים ליטול ידיהם לפני שאוכלים בבית המקדש. והטעם השני לזה, זה בשביל שאנחנו נבוא, בשביל לאכול את האוכל שהקדוש ברוך הוא נותן לנו בצורה קדושה ונקייה. שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך בעזרת השם.